שלום, אני גל אמבורגר מחברת אמטיטק, ואני אדגים לכם היום את מערכות המשרדים החכמים שאנחנו מייצרים ומפתחים בישראל בששת השנים האחרונות. בפרויקט כאן אנחנו רואים מערכת של משרד חכם, שולחן סוכן חכם מבוסס על שולחן מגע. אנחנו מייצרים פתרון חומרה ותוכנה מלא באיכות הגבוהה ביותר, שתי שכבות של זכוכית מחוסמת אקסטרה קליר, 8 מילימטר, מוגן סריטות ומים, עם תוכנה יהודית שבעצם מהווה את הפתרון הפונקציונלי ומשנה את המערכת מגימיק לכלי שרת נאמן לסוכן המחירות. בעצם אני יכול להציג כל פורמט וכל גודל וכל רזולוציה. אני יכול להגדיל לפול סקרין, אני יכול לפתוח כמראה, אני יכול להוסיף, לסובב את זה ללקוח. אני יכול להציג קונפיגורטור לצורך העניין, שבו אנחנו יכולים להרכיב ביחד, הלקוח ואני, את הדגם הרצוי יחדיו. לצורך העניין, נשנה את הצבע שלו לאדום, ניקח אותו, יכול לבחור את כל מה שאני רוצה, כמובן לסכם, לתת הערות. לצורך העניין, פה הסיכום שלנו הוא לא, הוא על מחיר נמוך יותר, ואני חותם עם ראשי תיבות, ומכאן אני יכול להדפיס, אני יכול לשמור את זה. יש לי אזור אישי שסוכנים אחרים יכולים, כל אחד עם הסיסמה שלו. כאן אני שם את כל החוזים, את כל המפרטים, אני יכול לפתוח מספר אופציות, לסדר אותם, להעביר ללקוח, לראות מה מעניין אותו יותר, לצמצם את הבחירה שלו, לקחת את הבחירה שלו הסופית ולעבור יחד איתו עליה בצורה יותר אינטואיטיבית. כמובן שהוא יכול לחתום, אני יכול, כמו שאמרנו, למרקר דברים, למחוק דברים. פה אנחנו אומרים כפול 2 לצורך העניין, כפול 2, ואנחנו הולכים איתו לעמוד האחרון. כמובן שחוברת של 100 עמודים יכולה להצטמצם לעמוד וירטואלי אחד, אני מעביר ללקוח שיחתום, ומכאן אני גם יכול להדפיס, יכול לשמור. בעצם בשורה התחתונה אנחנו משנים את תהליך המחירה מפעולה טכנית פסיבית משעממת מייגעת שבה הלקוח צריך להקשיב לפרזנטציה, להליך אינטואיטיבי אינטראקטיבי משותף עם הלקוח שבו הוא לוקח חלק פעיל בהליך המחירה, חלק חיובי, ובעצם קשר העין עם הלקוח נשמר. אז השדרוג של הליך המחירה וחוויית הלקוח זה בעצם מה שאנחנו מציעים לכם במערכות שבה אנחנו מספקים ללקוחותינו.